מנקים פרקט? לפני שאתם שופכים דלי מים על הרצפה, עיצרו. אסור לנקות פרקט עם מים? כן, גם לא פרקט פולימרי. איך מנקים פרקט? אספנו את כל השיטות, מתחילים. אם יש לכם פרקט למינציה, תוכלו לנקות אותו באמצעות סמרטוט לח עם סבון יהודי לפרקטים, חומץ או מגבון ניקוי יהודי. פרקט עץ עדין יותר, ולכן מומלץ לנקות אותו רק עם סמרטוט סחוט טוב-טוב וחומר יהודי לפרקטים. אז נכון, פרקט פולימרי עמיד במים, אבל עדיין מומלץ להשתמש בסמרטוט ולא לשפוך דלעי מים, כדי שהם לא יחלחלו ויגרמו לעובש חלילה. ניקיתם את הפרקט כמו שצריך, אבל עדיין יתנפח? בסרטון הבא תוכלו לראות את כל הסיבות למה הפרקט מתנפח. בהצלחה! באתר מדרג תמצאו מתקיני פרקטים באלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.